הלו, הלו, אבא. הלו, הלו, זה אבא? הלו, הלו, זה בני הנחמד? איפה אתה, אבא? אני בעבודה. בעבודה. אבא, מה תביא לי מתנה? יש כדור, מסירה, באופניים. כן, אביא לך מתנה. אביא לך טרקטור עם כנפיים. טרקטור עם כנפיים. טרקטור עם כנפיים? לאווירון יש כנפיים. טוב, אביא לך אווירון עם משוטים. אווירון עם משוטים, אבא? לסירה יש משוטים. Shlomi, don't put the book over her face, because then I can't see her in the video. ובכן, אביא לך סירה עם גלגלים. אבל לסירה אין גלגלים. לאוטו יש גלגלים. אולי אוטו עם קטר. אבל לרכבת יש קטר. לאוטו קטר? אתה רוצה רכבת? טוב, אביא לך רכבת עם זנב. רכבת עם זנב, אבא? לכלב יש זנב. כלבים? הרבה כלבים. אולי להביא לך כלב בעל קרניים. לא, אבא. לטייש יש קרניים. גם זנב קטן. טוב בני, אביא לך איש. אביא לך את אבא. היי, הנה ילד קטן ואבא. זה הסוף. The end.